התזונה. אני בזמן האחרון קורא יותר ויותר על החשיבות של התזונה. שפעם הכחשתי את הפעם, לא האמנתי בזה, אבל היום אני מודע לחשיבות של התזונה בקטע של הבריאות. השאלה שלי היא גם מעבר לבריאות, זאת אומרת, התזונה היא חשובה גם לבריאות המנטלית, מעבר לבריאות הרגילה. הוא שואל שאלה, האם צורת התזונה, האם היא משפיעה על הבריאות הנפשית, כן או לא? ברור, כן. עכשיו, זאת השאלה. אני קורא על ויטמינים, מינרלים, זה וזה, וגם על אומגה 3 לדוגמה. אני לא מבין בזה, זה לא משנה. אוקיי, אבל לא קורה. זה קורה, יכול להיות שהם טועים. שזה משפיע גם על המצב רוח. אתה חושב אם זה נכון או לא נכון? בכלל, על החשיבה, על הכל. תזונה משפיעה על מצבי הרוח. אתה שואל, האם תזונה משפיעה חוץ מה... לא רק בצבא שתהיה מאושר, שהמחשבה שלה תהיה יותר חדה. כן, הבנו, הבנו. סגרון, הכל, לא? אתה שואל שאלה ספציפית, בוא נלך לסוף. בוא נלך לסוף, אתה שואל בסוף. האם התזונה משפיעה על האושר? בוא נמקד את זה, לא על זיכרון, בוא נמקד על אושר. בסדר? כי זיכרון אפשר להגיד שזה... אפשר להגיד שזיכרון זה עניין בריאותי ולא עניין נפשי. אתה טיפה יותר גדול מזה. אולי כל החיפוש שלנו, החוסר שלנו... אולי בגלל שאנחנו אוכלים לא טוב. אולי כי התזונה שלנו לקויה. עכשיו נכון. אז בעצם, השאלה שלו יש לה שורש. השורש של השאלה שלו זה האם המצב הבריאותי שלך משפיע על המצב רוח שלך. זה השורש. כי אם כן, אם נאמר שהמצב רוח הנפשי הוא מושפע מהמצב הפיזי, אז אם נשים לך את היד על האש, אתה תרגיש משהו אחד מבחינה נפשית, ואם נוריד את היד מהאש, אתה תרגיש משהו אחר מבחינה נפשית. תבין? אז אם זה נכון, אם אתה חושב, אם עכשיו נשים לך את היד על האש, אתה תחווה סבל. אם נוריד את היד מהאש, נגיד במר שתחווה אושר, מסקנה שאם הגוף שלך בריא, זה משפיע על האושר שלך. זה בהנחה שהאושר תלוי במצב הבריאותי הגופני שלך. זה נכון? עכשיו השאלה אני שאלת היא, האם באמת האושר תלוי במצב הבריאותי? לא. כי אם הוא תלוי במצב הבריאותי, אם הוא כן תלוי, אם אתה אומר, מה זאת אומרת? ברור שהוא תלוי. אם אני חולה אני סובל, ואם אני בריא אני מאושר. אם זאת התשובה, אז אם אתה תאכל את המאכלים היותר בריאים והגוף שלך יותר בריא, אז ממנה אתה גם כנראה תהיה יותר מאושר, אולי. אוקיי, אבל אם אין קשר בין הדברים, או אם הקשר לא מחייב, או אם הקשר הוא חלקי בלבד, אם אתה אומר לא, גם אם עושים לי את היד על האש, או לא, זה עדיין לא מחייב שאני אהיה מאושר או אסבול, כי זה ברמה מסוימת זה משפיע, ברמה מסוימת זה לא משפיע. אם זאת התשובה, אז גם מה שלא תוכל, בסופו של דבר זה ישפיע ברמה מסוימת, אבל ברמה מסוימת זה לא קשור ל... עכשיו, הבנו את זה? עכשיו השאלה נשאלת היא האם באמת האושר, האם הוא באמת תלוי במצב הגופני, כן או לא? עד מקום מסוים כן, מעבר למקום מסוים. אז בוא ננתח את זה, בוא נבדוק מה זה תלוי, בוא נבדוק מה השורש של זה. בוא נגיד שיש דרגות, אתה חולה או בריא. אני מדבר כשאתה בריא. לא, לא, אבל אם... מעבר לבריא. לא, תראה. יש לי ספט או לא. אם זה לא היה משפר את הבריאות שלך, אז לא היה טעם לקחת את זה בכלל, נכון? מבחינת פיום. זה לא הבריאות המנטלית. לא, לא, בוא נדבר על ביולוגי. אם זה לא היה משפר את הבריאות הביולוגית שלך, היה בזה תועלת כלשהי? היה בזה עניין? לא. עכשיו, מה הטיעון אומר? שאתה כרגע חולה, אם תיקח את זה לעשות יותר בריא. אז אם זה נכון בריאות מול חולי, ביחס לאושר מול סבל, אז זה נכון לכל הסקאלה. זאת אומרת, שאם תצליח לשפר את הבריאות שלך ב-2%, אתה צריך לשפר את האושר שלך ב-2%. נכון? עכשיו, השאלה היא באמת אם האושר... אם הוא תלוי בבריאות של הגוף או לא. אם האושר המנטלי תלוי בבריאות הפיזית. עכשיו, לזה עצמו יש עוד שורש. במה זה עצמו תלוי? איך נדע מה התשובה לשאלה הזאת? מאוד פשוט. אז קודם כל, על סמך הניסיון, אנשים שהם בריאים הם כאילו מאושרים יותר וחולים פחות. כאילו, נניח. אבל במה זה עצמו תלוי? זה מאוד פשוט. במה אתה מייחס את האושר? עכשיו שנייה, לא, אבל למה הגוף, אבל למה בפועל אנחנו רואים בוא ננתח את זה, אז נגיד שהיא תהיה חולה. עכשיו, תהיה לך פחות, אתה תהיה פחות מאושר? כן. נגיד שעכשיו אתה יודע שהיא חולה, אתה מכיר אותה, אכפת לך ממנה, אתה תהיה פחות. אבל אם יש עכשיו סיני חולה, שאתה אפילו לא יודע שהוא חולה, למרות שגם בתודעה שלך, שאתה יודע שמישהו חולה, זה עושה לך פחות. עכשיו, במה זה תלוי בעצם? זה תלוי בעד כמה אתה מזדהה עם הדבר.
זה כל הסיפור. זאת אומרת, אם אתה מזדהה עם הגוף שלך המון, אז אם אתה טיפה חולה, זה מדכא אותך. ואם אתה לא מזדהה עם הגוף שלך, אתה יכול להיות הכי חולה בעולם, וזה לא קשור אליך. על זה אני מדבר. אולי יש תזונה שאני בא, אני לא אזדהה עם שום דבר. לא, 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 לא. התזונה משפיעה, לא, לא. התזונה משפיעה על הגוף, ברמה הביולוגית. נכון? מה זה תזונה? זה חומר, זה חומרים. זה לא מיסטיקה, זה חומרים. אתה שם חומר כזה, הוא מפעיל אטומים כאלה, ונהיה הגוף זרימת דם אחרת. לא יודע מה, זה משהו ביולוגי, כימי שבודקים אותו. זה לא תיאוריה, אין בזה, זה לא תיאוריות. עכשיו, אני אומר בעיקרון, ככל שבן אדם, בוא תבין את הכלל שעומד מאחורי הדבר. ככל שאתה מזדהה עם הדבר, ככה אכפת לך ממה שקורה לו. זה הגיוני. עכשיו, אם אתה מזדהה עם הגוף, אז אם הגוף כואב, סובל זה, אז אתה, גם אתה סובל. ואם זה נגיד הילד שלך, ואתה מזדהה איתו, אז גם אתה סובל. זה כל הסיפור. ואם בן אדם אוהב את הילד שלו יותר מאשר את עצמו, דהיינו, אם בן אדם לדוגמה, מבחינתו, לחיים שלו אין כל כך משמעות, והמשמעות חייו נגזרת המשמעות חייו של הילד שלו, אז אם הילד שלו יהיה חולה, אז הוא עוד יותר ירגישה מאשר אם הוא יהיה חולה. למה? כי המשמעות של החיים שלו מלובשת בדבר. זה הסיפור. עכשיו, מה אני טוען? אני טוען... יש כאלה שמזדהים בגוף של הילדים שלהם יותר מהשמעות שלהם. כן, זה מה שאמרתי. אם יש לילד ואיזושהי מזדהים... המשמעות שלו כל כך לא לרפת... כן, כן, כי זה... כי מזה... זה יפה, זה יפה, למה? מה השכל שזה יפה? שזה, אתה יכול להביא את ההזדהות של האני שלך... תפיסת האני שלך, נכון? לחוצה. כן. עכשיו... כמו אידיאולוגיה. עכשיו, רגע, רגע, עכשיו זה עובד ככה, עכשיו. יש בן אדם שמזדהה עם הגוף שלו, ואז אם הגוף חולה, אז ככל שאתה יותר מזדהה עם הגוף שלך, ככה המצב הגופני שלך משפיע על המצב רוח שלך. זה א', אבל גם אם בן אדם לא מזדהה עם הגוף שלו, גם אז יהיה לו חוסר מצב רוח. למה? כי מי הוא מזדהה? עם עצמו. התחושות שלו. עם עצמו, לא, התחושות שלו, של מי שלו, של עצמו. יש התחושות של הגוף שלו, ויש התחושות של התודעה שלו. תחושות מנטליות, תחושות רגשיות. תקשיב עוד פעם, יש התחושות של הגוף, כן. ויש התחושות של התודעה. נכון. עכשיו, אם, גם אם אתה לא מזדהה עם הגוף, אז אתה מזדהה עם עצמך, עם התודעה. מה זה התחושות של התודעה? נגיד, שאת, נגיד לדוגמה שמספרים לך שקרה משהו בעולם ואתה לא רוצה את זה. מי לא רוצה את זה? התודעה שלך. ואם אתה מזדהה עם התודעה שלך שלא רוצה את זה, אז אתה סובל. זאת אומרת, גם אם אתה לא מזדהה עם הגוף, אז אתה מזדהה עם הנשמה במחרות, עם התודעה. עכשיו, אז אם אתה רוצה להשתחרר לגמרי, אתה צריך לא להזדהות עם הגוף, אבל גם לא להזדהות עם עצמך. שכשאתה אומר אני, שמבחינתך זה כמו שאמרו שולחן, שאתה לא מזדהה עם זה. מה אתה אומר? שאלה היא... רגע, אתה הבנת, מבחינתי, אם כשאומרים אתה, בוא נגיד אחרת, אם כשאתה אומר את המילה אני, וכשאתה אומר את המילה הוא, וכשאתה אומר את המילה שולחן, אתה חווה עוצמות אחרות של הזדהות, אתה סימן שאתה מזדהה עם התודעה של עצמך. אז אם השולחן לא רוצה להישרף, לא אכפת לך. אבל אם אני לא רוצה להישרף, אכפת לי. כי זה אני, כי אני מזדהה עם האני ולא מזדהה עם השולחן. אבל אני לא יכול לא להזדהות עם עצמי. אם אתה לא יכול, יכול להיות שאתה לא יכול, ולכן זה אומר שאתה תמיד תסבול. לא, אולי אני יכול לשדר לה, אני אצא את הזקוק לך. רגע, רגע, אל תערבב לי את הגוף עם התודעה, עם ה... כן, זה ביחד. לא, לא, תקשיב, יש מבחינתי שלוש, יש ארבע. יש את האחדות, שאם אתה מזדהה עם האחדות, אין לך שום בעיה. בסדר? הכל אחד, לא יודע שום דבר, נסגר. מתחת לזה יש את התודעה, את התודעה של עצמך. מתחת לזה יש את הגוף של עצמך, ומתחת לזה יש את הרכוש שלך, ואת כל השאר. אבל אם אתה מזדהה, עכשיו יש לנו ארבע רמות של נפרדות. יש בן אדם שאומר, הרכוש שלי זה אני. אז אם קרה משהו לעסק שלו, הוא ממש מרגיש שזה כאילו הוא נשרף. נשרף לו עסק, כאילו הוא נשרף. יש בן אדם שאומר, לא, זה לא אני, מה? זה לא אני, זה אני. אוקיי, זה אני. אז אם נשרף הגוף, זה כואב לו, אוקיי. ויש עכשיו אחד יותר רוחני, שהוא לא מזדהה גם עם הגוף, הוא מזדהה עם התודעה. אז אם הכסף נשרף, אם הגוף נפגע, לא אכפת לו. אבל אם קרה משהו נגד רצונו, אם התודעה נפגעה, זה אכפת לו. יש בן אדם שגם לא מזדהה עם עצמו. זאת אומרת, אם אני לא רוצה משהו, לא אכפת לי. כי אני מזדהה עם מי שאני באמת, עם הראשון בשרשרת, עם האחד. תבין? עכשיו, מה האמת? מה צריך לעשות? זה הבנו. יש לנו מוצא לבושים. כאילו יש את האחד, מתחתיו יש את התודעה, שהיא בתוך גוף,
אתה מזדהה עם ארבע, אתה מזדהה, שאתה אומר אני, אתה מזדהה עם הראשון, אתה מזדהה עם התודעה, אתה מזדהה עם הגוף, ואתה מזדהה עם הרכוש, עם הילדים, משפחה, חברים. לא, גוף זה זה, גוף זה זה, בוא נקביל, גוף זה זה. וגם בגוף עצמו, רגע, וגם בגוף עצמו, אתה מזדהה באופן חלקי לכל חלק, כי לחלק הזה אתה מזדהה פחות, לסערה. זאת אומרת, זה אני, אבל... אתה פחות מרגיש לך. כן. לא משקל שלנו, שבשביל הסער זה הכל. נכון, במשמעות של הדבר. אני לא כאילו הבנתי פה איפה כאילו התחושות של ה... הבנתי מה זה תחושות כאילו מנטליות, עם סוגים מנטליים. אם יש לך חתול, ואני צובט את החתול, אז אם הוא לא חתול שלך, אכפת לך פחות. אם הוא חתול שלך, אתה אומר זה שלי, אז אכפת לך יותר. אם אני צובט את הגוף שלך, אכפת לך יותר. ואם צובטים לך את הנשמה, אכפת לך עוד יותר. ואם אתה באחדות, אז אתה מסלח את הפחד. אני כאילו עשיתי כאילו... לא, אני עשיתי כאילו הפרדה מסוימת, כאילו התחושות של הגוף, קר, כואב, חם, כל הדברים האלה. ויש התחושות של... אהבה, שנאה, כעס. כאילו, לא, יותר טוב לי רע לי, כאילו. כן, לא, טוב לי רע לי זה בסוף. זה בתחושות של אני אוהב, שונא, נגד כן, שונא, אוהב, זה כאילו התחושות הרגשיות, ויש את הייצוגים המנטליים. אוקיי. פספסתי לך איפה אתה כאילו עם התחושות של אהבה, זה גם כאילו, תודה? עוד פעם, עוד פעם, יש ארבע. לא טוב? השני זה התודעה, השלישי זה הגוף, הרביעי זה כל השאר שסביבך. זה הבנתי. אז אתה כאילו יש תודעה, אתה אמרת... מה זאת אומרת תודעה? תודעה. יש פה בגוף או בתודעה? רגע, שפה. רגע, רגע, עכשיו שנייה. למה שסביבך קוראים אירועים, לגוף שלך קוראים אירועים, ולתודעה שלך קוראים אירועים, ובראשון לא קוראים אירועים. נכון. עכשיו, אתה ארבעתם. עכשיו, אתה מורכב מארבעה, תמיד. אתה תמיד ארבעה, אתה תמיד גם, אתה תמיד ארבעה. הבנתי. עכשיו, השאלה היא באחוזים, אם אתה... מה זה הרי? 99.9% נמצא באחד, ובאחוז האחרון אתה נמצא בכל השאר, אז ככה אתה גם חווה את כל השאר. זה הכל. אני אצל, הבנתי כן. מה שאתה מתכוון. אני שואל, איפה אתה מקמת את הרגש? איפה הוא מתחבר? בין הגוף לבין התודעה? לא צריך להיות עוד איזה משהו? לא הבנתי. יש גוף, נכון? כמו שאמרתי, זה כבר לי, כואב לי. אני אגיד ככה. זה הגוף, זה כאילו השפה של הגוף. אני אגיד ככה, תקשיב. חומקו, מדגדי, תחושות. אבל יש משהו אחר שזה, אני אוהב, אני לא שומע מה אתה אומר. תקשיב, יש גוף, יש נשמה, ויש אותך. בסדר? זה שלישי. יש, אני הגוף, יש, אני...